רבותיי, תדעו לכם, מרן הרב עובדיה עליו השלום, כמה שהתורה הייתה חביבה עליו, תמיד אני מזכיר את זה, הוא לא היה מעז לסגור את הספר. הבן שלו התחתן, הוא עשה לו חופה. הבנים שלו היו מתחתנים, הוא עשה חופה. אחרי החופה מחפשים את אבא של החתן לרקוד איתו. לא מוצאים אותו. עלו למעלה, רואים אותו בתוך חדר, יושב ולומד. אבא, זה החתונה שלי. מה אתה רוצה? התחתנת כבר, מה אתה רוצה? תן לי ללמוד. אתה התחתנת כבר. מה, אני מפריע לך? עשיתי לך חופת הנשוי? מזל טוב, תן לי ללמוד. חתונה של הבן שלו, הוא עשה סיבוב, רקד, והלך ללמוד. הרב אברהם יוסף סיפר שהם קראו לרב עובדיה לבוא לבר מצווה של הבן שלו. איפה הוא גר? בחולון. אומר, תגיד לי, אתה יודע איזה ביטול תורה, אני אבוא לבר מצווה שיש לך בירושלים, תגיד לי, אתה רוצה שאבא שלך ימות עם הארץ? הלוואי שאני אהיה עם הארץ כזה. אתה רוצה שאני ימות עם הארץ? תעזוב אותי, תעשה בר מצווה, אני מברך אתכם מפה. רבותיי, הוא לא הלך. הרב עובדיה היה אומר, אני לא מוכן להיות סנדק של אף אחד. זה המילים שלו, לא מוכן להיות סנדק. אני אבזבז זמן של לימוד תורה בשביל ללכת להיות סנדק? לא חבל על התורה שלי? אמר הרב, אני למדתי הכל בתורה, למדתי שחיטה, למדתי זה, למדתי גם מילה, אבל אני לא מעל ילדים, אתם יודעים למה? אני אבזבז את הזמן שלי בתורה ללכת למול ילדים, חסרים מועלים? אני רוצה ללמוד. מילה אני לא עושה. אמר, תנדקאות, מי שרוצה, בבית שלי. באים לתפילה, אני עושה סנדקאות, מלאים ואני הולך ללמוד. מי שרצה שהרב יהיה סנדק היה בבית שלו, אין דבר כזה, הרב לא עד שלט מקום. מי שהיה רוצה שהרב יבוא לעשות לו חופה, הוא לא היה מסכים, רק בירושלים, וגם לאנשים מאוד קרובים שהוא לא רצה לבזבז זמן. והיה אומר ככה, באיזה שעה חופה? 8:30. אם ב-8:31 באתי, והם לא נמצאים, אני הולך. אתם יודעים כמה חופות האלה באו? הרב איננו. אולי הוא לא הגיע. הוא היה והוא הלך, הוא ראה שאתם לא פה. חיפשו רב אחר, שבוא לעשות חופה. הרב תגיע. אני הייתי, אתם לא הייתם, אני הולך ללמוד. זאת אומרת, הרב עובדיה לא עניין אותו, לא כלום, חוץ מתורה. תקופת הבחירות, חודש. הוא היה מסתובב בארץ ברמות שאתם לא מבינים, בגיל שלו, צעיר עושה את זה מת. אני לא צוחק אתכם, אני הולך לפעמים לתת שיעור אחד באיזה מקום בצפון, או אם זה ביום עצמאות, אני מסתובב כמה שיעורים, אני מתעלף. אני מתעסק. והרב, טק, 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 מבאר שבע לזה, מפה לשם. רבותיי, ביום איזה 10-12 נקודות, תגידו, זה מסוק הוא היה מסתובב. מי יכול להכיל את זה? למה? הרב אמר, תקשיבו טוב, כשהוא אמר, הוא לא אמר את זה בשביל להגיד לך, בשביל לסבן אותך שתבחר. תדעו לכם, אין מצווה גדולה יותר מהפתק הזה. שמעתם מה אמרתי? זו מצווה שכל גופי תורה תלויים בה. פה, בפתק הזה יוחלט אם יהיה פה שמירת שבת או לא. בפתק הזה יוחלט אם יהיו פה מקוואות או לא. בפתק הזה יוחלט מה יקרה בארץ עם כל הגזרות נגד התורה ונגד השבת ונגד החמץ ונגד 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 ונגד. להבין, כמה שיותר כוח לתורה, רבותיי, ליהודים הייתה הרווחה. אם בעזרת השם יהיה פסקת ההתגברות, איך שזה נקרא, ככה קוראים לזה, נגד הבג"ץ, נשים להם איזה סינדול אחד, נשאיר אותם במקום שלהם, השתבח שמו לעד.